עכשיו שהסתכלנו על המקרו, עכשיו אנחנו רוצים להיכנס טיפה יותר למיקרו, ולהתחיל לבדוק מה קורה בתוך ערים, בתוך עיר מסוימת, איזה ערים אולי כדאי לבדוק, ולסדוק מה האסטרטגיות של פיתוח באותו אזור, באותה עיר. אתה רוצה להגיד? כן, אני רוצה. איך ידעת? איזה סקטור קורא מחשבות. אז אני אתן פה דווקא דוגמה שהיא קשורה אלינו, אבל זה יכול להיות בהרבה הרבה מקומות דרך אגב, גם באירופה, גם בארצות הברית, בתוך ארצות הברית בהרבה מדינות. אבל למשל, אנחנו עובדים בצפון קרוליינה. צפון קרוליינה יש תקציב, למשל, שהגיע לדאונטאונס, לכל נקרא לזה האזורים של הדאונטאון בצפון קרוליינה, יש תקציב מסוים של 2.5 מיליארד דולר, יש ועדה שמפזרת את הכספים האלה. זה ברמת המדינה. אם אנחנו נכנסים לעיר שאנחנו עובדים בה, בנוסף לעיר עצמה יש תקציב של 2.5 מיליארד דולר להשבחה בתוך העיר שהם בונים בתי מלון, כבישים, פארקים וכל הדברים האלה. אז זה המדרגות האלה שאתה יכול לקבל עוד ועוד מידע, ואתה אומר, אוקיי, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב להישען עליו, שנותן לך עוד משהו שבונה את הביטחון העצמי להשקעה. טוב, החלק החשוב והקשה, אפשר להגיד מאתגר, בנקודה הזאת זה פשוט להתחיל ללקט מידע. מה זה אומר? ללקט מידע זה על נושא המיסויים בתוך העיר, המחוז, ביטוח, כל הדבר שקשור לאיזה ביטוח לקחת באותו אזור, ולהתחיל לבדוק ולנתח את הסביבה, גם ברמת האוכלוסייה, בתי ספר, תעסוקה, הגירה לאזור, פיתוח של נמל תעופה, אם יש נמל תעופה בכלל באזור, איזה נמל תעופה, בינלאומי או מקומי, לבדוק את הנושא של מה קורה בדאונטאון, אם יש פיתוח של כבישים, כל דבר שהוא בעצם יכול לתת לנו מידע על איזה סוג של אזור אנחנו מושקעים בו. כמובן, איך אפשר להשיג את המידע הזה? אפשר כמובן לגלול באינטרנט ולקבל הרבה מאוד מידע. דבר שאני אוהב אישית יותר לעשות, וגם יונתן אוהב לעשות את זה, אנחנו פשוט מרימים טלפון למתווכים, לחברות ניהול. זה גם לטוס לאזור עצמו, לראות, ללכת בכבישים, להכיר אנשים, לדבר, לשאול שאלות, גם את האנשים שנמצאים ברחוב, מה הם אוהבים ברחוב, מה הם לא אוהבים ברחוב, מה הם רוצים לשפר, גם ברמת הרחוב עצמו, גם ברמת השכונה, גם ברמת העיר, ואז ככה ללקט מידע. זה מאוד עוזר. איך אפשר בעצם לעשות את זה? בוא ניכנס כאילו לפעולות שעושים. אז למשל, לפנות למתווכים, וזה ברמת האינטרנט, וגם שמגיעים לשם. עזבו רגע את סוג העסקה שאתם רוצים, אתם יכולים להגיד, אנחנו רוצים, סתם אני אומר, מולטי פמילי, להיכנס לכל דבר אחר. הולך למתווך ואתה אומר לו, אני רוצה להשקיע בפליפ או סתם ברנטל. לא משנה העסקה שאתם רוצים לעשות באמת, אלא לפנות אליו. אתה מתווך שמתעסק ברנטל, אני רוצה רנטל, תן לי דוגמאות של רנטלים, תן לי הסבר על הסביבה, למה שווה לי להשקיע במקום הזה? הוא ירצה הרי שתקנו, אז הוא ייתן לכם מידע. הרבה פעמים ייתנו לכם מידע מאוד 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 קריטי. אתם פונים לשניים, שלושה, ארבעה מתווכים, אתם מתחילים לראות חפיפה גם במידע שנותנים לכם. ואז אתה אומר, אוקיי, מעולה. ואז בשלב השני, בוא ניסע לעירייה. נשאל את העירייה איזה תוכניות פיתוח יש בעירייה, איזה חוקים יש, אם זה פרמיטים, כל הדברים של שינויים, זה דברים שדיברנו על חוקים, איזה מיסים יש, איזה נושא של ועדי בתים, ועדי שכונות יש, אנחנו צריכים לדעת את הדברים האלה בקטע של השקעות, בקטע של סיכונים, ואני מדבר ברמת המשקיע עצמו. אוקיי, וגם כיזם זה דבר שהוא חשוב. בוא נלך לשלב שלישי שאנחנו מאוד אוהבים את זה, והרבה אנשים אין להם סבלנות לזה, זה להיכנס לנושא של לחקור קצת את חברות הביטוח שיש בסביבה, כי בארצות הברית יש המון המון חברות ביטוח, יש חברות ביטוח שהן ממש מדיניות, זאת אומרת, חברת ביטוח שעושה כמעט בכל ארצות הברית ביטוחים, איזה סוגי תביעות משפטיות הן שכיחות באמת, שבאמת נתקלים בהן, ואפשר לקבל את זה מהסוכנים עצמם. וברגע שאתה מקבל את המידע הזה, אתה יכול לעשות גם 2-3 חברות ביטוח, ולהתחיל ללקט את המידע ביחד, ולאט לאט זה נותן לכם, מתחיל לתת לכם תמונה לגבי האזור עצמו שאתם הולכים לעבוד בו. ואז אתה יכול להגיד, וואלה, מעולה. נושא של פשיעה, אפשר גם להגיע דרך אגב לרמת גם העירייה לקבל את המידע הזה, גם באינטרנט וגם גם באזורים החוקיים, נקרא לזה כמו המשטרה או דברים כאלה, אפשר ללקט את המידע הזה. לא תמיד זה קל, אפשר להשתמש באנשים מקומיים. לגמרי. טוב חברים, אז לסיכום, מה שקורה, דיברנו פה עכשיו על איזה סוגי דברים שצריך לבדוק ברמת המקרו, ברמת המיקרו, לפני שנכנסים להשקעה מסוימת, או באיזושהי מדינה, זה לא משנה. ועכשיו שאתם יודעים את זה, אתם יכולים לבחור האם אתם רוצים לעשות את זה בדרך עצמאית, או לבחור חברה לעבוד איתה. כמו שאתם זוכרים, אחד הסרטונים הראשונים שלנו היה על איך לבחון חברה. אני רק יוסיף משהו אחד, תזכרו שכמו הרבה דברים בחיים וגם בהשקעה, זה כמו צעדה ארוכה, זה כמו מרתון, מתחילים בצעד אחד ויש דרך ארוכה. אל תסתכלו מטר קדימה, תסתכלו לאופק, תראו לאן אתם שואפים, לאן אתם רוצים להגיע, ותהיו סבלניים וקחו בחשבון שיש עליות וגם ירידות לפעמים, וזה בסדר.
תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן. נדל"ן.